הגפן תיתן את פריה. זאת אומרת, הגפן תיתן את הפירות שלה. ברוך השם שמדינת ישראל היא המדינה בין הקטנות ביותר בכל העולם, עם הכמות של הקרמים הגדולה ביותר. יש היום ביהודה ושומרון, יש היום כאן בדרום, ליד בית שמש, במושבים לידכם, קרמים של יין. שלא נדבר על הגליל, בין התחתון ובין העליון, כרם בן זמרה, דלתון, אתה נוסע בצפון לפני מירון, אחרי מירון, אתה רואה קרמים שלמים של ענבים, של יין. התורה אומרת, הגפן בדור האחרון תיתן את פריה. לא יהיה בעיה של גפן, לא יהיה בעיה של גפנים, לא יהיה בעיה של שחר, לא יהיה בעיה של יין, אבל... והיין ביוקר. היין יהיה יקר. תראו, בתובנות שלנו בית שמש, היין לא באמת יקר. היום יש מבצעים על יין 2.50. זה לא כזה יקר. זה לא מה שהגמרא רוצה שנבין שהיין ביוקר. הכוונה של היין ביוקר, שהתוצאה של מי שמשתכר, התוצאה שלו יקרה. רבותיי, לשתות אבותינו גם שתו. גם אבא שלי עדיין שותה. סבא שלי כל יום היה מרביץ 50-100 גרם וודקה. אני רוצה להגיד לכם שהם התנהגו בענווה, במתיקות. אתה רואה את המרוקאים של פעם, אתה רואה אותנו של פעם. היו שותים, אבל אני אפתח להם הלב. היו מדברים יותר יפה, היו מחבקים יותר חמימים. דור שבא בו משיח, אומר את הגמרא בסוטה, הגפן תיתן את פריה, אבל היין יהיה ביוקר. מה זה אומר? התוצאה של השחר תהיה ביוקר. ואתה רואה היום, מה שפעם לא היה, אנשים שותים ועולים על ההגה, דורסים בדרך אנשים. אנשים עולים על ההגה ולא חוזרים הביתה מהשחר. לא מזמן, נהגת מסוימת דרסה ילד שחזרה ממסיבה. אתה רואה אנשים שהיו עכשיו במסיבה שם ומעידים. אני פגשתי לפחות 30 איש שהיו במסיבה וניצלו, ואמרו לי שהכמויות של האלכוהול והסמים שהיו במסיבה הזו, זה בלתי נתפס. אנשים מרוב ההזיה של מה שהם שתו, הריחו, נגעו, לקחו, צרחו, בלעו, הם לא האמינו שזה מה שקורה שם. אומרת התורה, היין יהיה ביוקר. אבא משוגע ששותה, משתכר, ועושה מעשים שאסור לעשות. יש לי מקרה אחד בצפון של אבא שותה, משתכר, ומכה בעוצמה ילדים. זה משהו שלא ראינו לפני. זה משהו שעכשיו קורה בדור שלנו, שאתה רואה, חס ושלום, אני אשאל פה את דווקא את המבוגרים פה, הרועי הצאן, הזקנים. אנחנו פעם ראינו, ראינו פעם אמא שיכורה נכנסת הביתה. ראינו פעם אמא הולכת למיטה בזיגזג שיכורה, בחיית, לא ראינו דברים כאלה. זה הרי דברים שלא חלמנו, לא ראינו, לא היינו, לא שמענו, לא חווינו. היום באלן אלן, חבר'ה, אני אומר לכם פה, אני בבית שמש 10 שנים בדרשות שלי, ואני פוגש פה את כל האוכלוסין, כל הסוגי האוכלוסייה. אני רוצה להגיד לכם שהיום זה טרנד שהיא נשים, כבר לא רווקה, אישה נשואה, אימא לילדים, שותה, משתכרת. איזה דוגמה זה לבת שלך? איזה דוגמה גודלת ילדה שגודלת לאימא שמתנדנדת בדרך למיטה ובסוף הולכת לחדר שלו שלה בכלל? זה מה שאומרת התורה, הדור שבא בו משיח, הגפן תיתן פריה, אבל היין יהיה ביוקר. רבותיי, הגפן תיתן את הפירות שלה, את פריה היא תיתן. היא נותנת. אתה רואה שמהגפן יש את הפרי שלה, את הפריה שלה, את הפירות שלה. אבל היין ביוקר.